חזרתם אלינו, אנחנו ממשיכים כמובן במשדר המיוחד שלנו כאן בעקבות ההסלמה בדרום. בוקר טוב למצטרפים שלנו, חברי הכנסת יואב קיש מהליכוד ורם בן ברק מכחול לבן, לשעבר, יש לומר, המשנה לראש המוסד. שלום גם לעמוס גלעד ולרות. אנחנו תכף נשמע קצת עדויות מהשטח, אבל עוד לפני זה אני רוצה שנדבר קצת על המצב הזה ועל איך ממשיכים מכאן הלאה. אנחנו מדברים על היעדר השיח מול המתווך המצרי לצורך העניין. אנחנו מדברים על בעצם שאין עם מי לדבר כרגע, כמו שזה נראה כרגע. אתה אומר, עמוס, שלפחות לגבי ערפאת, יעצת דבר מסוים, לגבי אבו מאזן אתה אומר דברים אחרים לגמרי. השאלה אם יש עם מי לדבר. אני חושבת שזו השאלה שמעסיקה היום כל פאנל, כל אדם בעיקר שיושב כאן בישראל וקורא את הכותרות האלה. תמיד מדברים, השאלה היא מה עושים, לא מה מדברים. כן, מה המדיניות? המצרים מדברים, המצרים מתווכים, המצרים משקיעים בזה אין סוף שעות. כן. אבל ההחמרה במצב מחייבת החזרת ההרתעה. ואני מניח שפעילות של צה"ל תלך ותתרחב עד שתהיה הפסקת הפעילות וההרתעה תחזור לפרק זמן, ואז צריך לחשוב מה הלאה. אני מאוד מוטרד מיהודה ושומרון, כמו שאמרתי, כי זאת גזרה הרבה יותר מסוכנת. אני מדבר ביטחון. ומה שאני רואה לנגד עיניי כל פעם, זה שימור החיים שלנו. יש לנו הישגים בלתי רגילים במלחמה בטרור, ותיאום הביטחוני הוא אחד מהם. ואנחנו במקום לחזק אותו, אנחנו מחלישים אותו. ולגבי עזה, אני סומך על כך שצה"ל ירחיב את הפעילות, והמצרים בסוף ישכנעו אותם לחזור. והשאלה, מה עושים אחרי זה? במצב ההומניטרי, אני הייתי מציע לגעת פחות, כיוון שזה אינטרס שלנו שהם לא יהיו חולים ולא יקרסו. מצב הומניטרי הוא לא זהה למצב כלכלי. כלכלה לא תפרח שם כל עוד שהחמאס שם. ולכן בדברים האלה צריך לעשות הערכת מצב, כי אנחנו באמת במצב חדש, ובסופו של דבר אנחנו נגיע איתם שוב לעימות, והשאלה היא איזה פתרון יהיה לזה. פתרון קסם אין, אבל פעולה שתביא לנו הפסקת אש להרבה זמן, זה אפשרי. יואב קיש, אהלן, בוקר טוב. שלום. המדיניות שלכם מול עזה לא מי יודע מה שלאגר, בואו נגיד את האמת. אני לא על פי בהכרח תוצאות, מסכים. על פי התוצאות. על פי התוצאות, תראה, זה כמו נתן מישהו דוגמה שבא מהנדס קשרים, מקים גשר, הגשר קורס, אנלוגיה ליציאה מעזה ואוסלו, ועכשיו אותו מהנדס קשרים על היחידה לחילוץ פצועים בא בטענות למה אתם ככה וככה. קיבלנו מצב נתון של יציאה מעזה, של אוסלו. אני חושב שדווקא לאור העניין הזה... אבל אפשר להאשים את... יש גם התנהלות. מה זה להאשים? התנהלות מול חמאס, יש התנהלות מול רשות. אנחנו עכשיו במתאר מסלים, דרך אגב, אני גם לא יודע איפה הוא יסתיים מול עזה, ובהחלט יכול גם להגיע למצב שדיברנו על זה אתמול, גם למבצע צבאי משמעותי בעזה. שיקולים של אירוויזיון ויום עצמאות הם לא רלוונטיים כרגע. פתרון קסם, אם מישהו מצפה שלנו, או לא יודע, אפילו אם היינו מפסידים בבחירות ומישהו אחר היה מגיע, אין פתרון קסם. אבל למה קסם? אתם כבר יותר מעשור בשלטון. אז אני אומר לך שאנחנו היום מטפלים במה שנקרא פירות הבאושים של היציאה מעזה. אנחנו עושים, כבר עשור אנחנו מתמודדים עם זה. יצאנו מעזה, איך שיצאנו, מצאנו שם שלטון חמאס שרוצה להשמיד את מדינת ישראל, מנצל את המשאבים שלו במקום לשקם את עזה. הרי כולנו היינו תקוות, או בוא נגיד, היו כאלה נאיבים שהיו להם תקוות כאלה, ששם נפרח סינגפור. ראינו שזה לא קורה, אבל אני לא רוצה לתרץ, זה לא עניין של תירוצים. בואו נתמקד רגע בנקודת הזמן הנוכחית. לנקודת הזמן הנוכחית יהיה קבינט עוד מעט, וכמו שאני רואה את זה לנגד עיניי, מאוד ברור לאן הולכים. בכלל יש לו משמעות כרגע? קבינט שיושבים בו עדיין בנט ושקד, למעלה בכלל, זה סתם, זה טקס ריק, לא? אני לא לגמרי מסכים, קודם כל מבחינה חוקית, זה הגוף החוקי. נכון, אז קודם כל, בדיוק. אבל איזה משמעות יש לזה בפועל? אני חושב שבסוף, אני בהחלט חושב שלא יהיה מצב שבנט ושקד יובילו שם קו. זה אני מסכים איתך. הם לא רלוונטיים לצורך העניין, מלבד שיקול דעת שלהם והניסיון שלהם. בסופו של דבר, באמת, זו הובלה של ראש הממשלה נתניהו. אנחנו בוחנים שם את כל האפשרויות. אנחנו לא צריכים שיגידו, אתה יודע, פה אומרים, בוא נלך לחיסולים ממוקדים. ברור, כל הכלים, כל הארסנל קיים. המשמעות העיקרית לתפיסתי זה הבנה שהולכים פה להסלמה משמעותית. האם זו נקודת הזמן שאנחנו רוצים או לא לעניין הזה? רם בן ברק, בוקר טוב. בוקר טוב. בנקודת המבט שלך, איך אתה רואה את זה? תראה, להאשים היום את היציאה מעזה בזה שבמצב של היום זה נראה לי קצת לא במקום.
ועדיין ב-12 השנים שחלפו מאז היציאה מעזה, אפשר היה לחזור לעזה. אם הליכוד רוצה, הוא היה בשלטון, אם הוא חושב שזה נכון להיות בעזה, היה יכול לחזור לעזה, והוא לא חזר לעזה, ובצדק אגב הוא לא חזר לעזה, כי אני חושב שההתנתקות או היציאה מעזה הייתה דבר נכון. ההתנהלות מאז ועד היום היא דבר שלא עושים אותו נכון. אין אסטרטגיה לגבי עזה. אין אסטרטגיה שאומרת שלא נושאים ונותנים עם ארגון טרור, או לא מגיעים איתו לסוג של הסדרה, או לא נעשים בעצם נסחטים על ידי גוף טרור, שזה המצב שהגענו אליו. אני חושב שאם אתה מדבר על מה שקורה עכשיו, צריך שהסבב הזה יהיה שונה מהסבבים האחרים. במה? הוא צריך להיות שונה בזה שאנחנו לא נסיים אותו לא עוד יום, לא עוד יומיים, לא עוד 3. אני הייתי ממשיך את הסבב הזה מספר שבועות. במשך הסבב הוא משמעותי, או מה שעושים במהלכו? בלי להיכנס לעזה עם חיילים ובלי לכבוש את עזה, אני הייתי מכריז שארגון החמאס הוא ארגון טרור, ואני פוגע בכל איש חמאס שמסתובב בעזה, ונותן להם לשהות במערות שלהם ובמנהרות שלהם שבועות ספורים, ומכין את העורף, את מדינת ישראל, לשלם את המחיר הכבד. לשלם המחיר הכבד מאוד, זאת אומרת, עד כדי ביטול האירוויזיון. עד כדי ביטול... תראה, אחרי האירוויזיון יהיה משהו אחר. תמיד יהיה משהו. לא, אבל זה בכל זאת הפרצוף שלנו בעולם. תמיד מתכוננים לזה כבר הרבה זמן. תראה, החמאס חושב כמוך, ולכן הוא מבין שיש כאן, לא כמוך כמובן, ולכן הוא אומר, יש כאן אירוויזיון, הזדמנות לשחות. אז מה אתה אומר, שתגיד לעזאזל האירוויזיון? אני אומר לעזאזל, לא לעזאזל הכל. יש לנו ארגון טרור, אנחנו לא רוצים את הארגון טרור הזה בעזה. המדיניות, האסטרטגיה צריכה שלא חמאס ישלוט בעזה, אלא הרשות הפלסטינית תשלוט בעזה. צריך לחזק את הרשות הפלסטינית, וצריך לדאוג שמתישהו היא תחזור לעזה. לא על הכידונים הישראלים, אלא על ידי זה שהעם הפלסטיני בעזה יחזיר את החמאס לעזה. ואיך אתה עושה את זה? אתה רואה כל פעם שיש התקוממות, האנשים מושלכים שם אתה נלחם בג'יהאד האסלאמי ובחמאס, בכל בן אדם חמוש שהולך בעזה צריך להיפגע, וגם אם זה ייקח זמן, צריך לשנות את המשוואה. אי אפשר שיהיה סבב של יומיים, הם יכתיבו מתי הוא ייגמר, ואחרי חודשיים אנחנו נראה. הרי אם היית לוקח את האולפן הזה, היית לוקח את ההקלטות שהם לפני חודשיים בסבב, זה אותו דבר. אני חייב להגיד על הדברים שלך, רם, אני אגיד שני דברים. קודם כל, וזה אני מצטרף למה שנאמר פה, האירוויזיון ויום העצמאות והאירועים הם לא שיקול. השיקול היחידי זה שיקול הביטחוני בדרום בכלל. הנושא השני, לבוא ולהגיד, זה על הפרק, זה לא שזה לא על הפרק, אבל לבוא ולהגיד, אני רק אטפל מהאוויר ואני לא אכנס כמה שבועות ובזה נשיג את ההישג, אז בעניין הזה כבר ראינו היטב שיש מוגבלות למערכה האווירית, וצריך להבין שהמשמעות היא לא רק כמו שהוא מדבר, זאת אומרת, בוחנים את כל הדברים האלה, אלא גם מעבר. ולכן לבוא להגיד שאני שבועיים שלושה, זה לא ייגמר לא בשבועיים, לא בשלושה, אם אתה נשאר כל הזמן רק מהאוויר, ואתה יודע את זה היטב. אני כופר בזה שזה לא שיקול, אני מצטער, זה רטוריקה. זה חשוב, אם אנחנו מבטלים את האירוויזיון, אירוע בינלאומי מהמעלה הראשונה, זה הצלחה אדירה בשבילם, אסור שזה יקרה. בינתיים זה רק משחק לטובתנו. סליחה רגע. כן. אסור שזה יקרה, זה לא יקרה, אף ראש ממשלה לא יסכים לדבר הזה. יכול להיות שהוא ימשיך את הפעילות בלית ברירה. אבל ברור שזה ניצב לנגד עיניו. יכול להיות שיבטלו לנו. אנחנו צריכים להיזהר מדברים שהם לא קורים. חשוב שאירוויזיון... אז הוא הספיק הצדקות בעוטף עזה, דיברנו על שקט. חשוב שחג העצמאות יתקיים כסדרו. ונראה לי שיעשו הכל כדי להכות בהם חזק, כדי להגיע להסדרה. השאלה היא, מה המחשבה אחרי זה? עמוס, מה שאתה אומר עכשיו זה הסצנריו שהיה כבר כמה פעמים. כן, אבל תמיד. כן, אבל אני אומר לך שלא, אבל בסוף תהיה נקודת זמן שהדבר הזה לא יקרה. יש שני מצבי אנחנו יכולים להיות בנקודה הזאת. אם אין ברירה, היסטוריה מלאה, מלחמת העולם הראשונה, שאתה בסוף נגרר אחרי האירועים, אז זה מה שיהיה. אבל להגיד שהממשלה לא צריכה להתעלם מזה, מה פתאום? היא צריכה שזה יצליח, והיא צריכה לרסן אותם עכשיו. זה אני חושב אפשרי, כי אני חושב שחיל האוויר יפלו בהם את מכותיהם. וסרמן לנדה, אמרת שבינתיים זה משחק לטובתנו? בינתיים התקשורת הבינלאומית היא לא רואה בזה משהו רע. ההפך, ישראל מצטיירת כקורבן ולא כמי שיצר את הבעיה, ודווקא האהדה הבינלאומית היא לצידנו. זה לא יישאר הרבה זמן כמובן. העניין הוא אנחנו מסתכלים על הדברים לפעמים, במיוחד התקשורת, כשחור ולבן. מה זה פתרון ולא פתרון קסם? זה לא אומר שביום אחד או ביומיים אפשר לפתור את הבעיה, וגם לא שאבו מאזן מחר יקום בבוקר ויגיד ישראל לנגד עיניי. חד משמעית לא. שהוא קם בבוקר בכלל זה נס. נשאיר את זה רגע בצד. אבל אני אומר...
בריאותו כבר לא יקום. אני אומרת דבר אחר, יש כן אפשרות לנהל אסטרטגיה או ראייה יותר במקרו. אגב, מצרים, ומה שעמוס אמר קודם זה נכון, מצרים תעשה את מה שהיא ביכולתה לעשות, במידה וישראל וארצות הברית בעצם הן שותפות למדיניות מסוימת ולאסטרטגיה מסוימת של ניהול הדבר הזה ברמת המקרו. מה זה אומר? לא לגרום לחמאס להיות המביא והמוציא הבלעדי ולהחליש לחלוטין את פתח, אלא לאזן בין שני הגורמים. אז זה מה שאני אומרת, שמדיניות הישראלית היום היא מובילה לשחקן אחד בזירה שמכתיב. והשאלה, המצרים ישתפו פעולה ויש להם עניין לשתף פעולה, כי החמאס הוא חד משמעית בצד השני של המתרס, מבחינתם. מילה רם לפני שאנחנו עוברים לסדרות יש המטח. אני לא מסכים שחייבים לכבוש את עזה בשביל לסלק את החמאס. אנחנו נמצאים במלחמת התשה, ובמלחמת התשה הזאת מנצח מי שיש לו אורך נשימה יותר גדול. ואני חושב שאנחנו יכולים להיות עם אורך נשימה יותר גדול. כי החמאס בסופו של דבר, כשהוא יהיה בתוך המנהרות שלו ולא יוכל לצאת החוצה, הוא בסופו של דבר יבין שהוא מוכן לשלם את המחיר. כיום, רק אנחנו משלמים את המחיר, תבינו. הסבב הזה ייגמר לערב יום הזיכרון. משלמים מחיר כבד בעזה. הם משלמים מחיר, התושבים משלמים מחיר כבד. בואו נתעדכן רגע במה שקורה כרגע.